חולמים לפתוח עסק בתחום החינוך המשלים? הנה 3 מיתוסים שאולי מעכבים אתכם ואנחנו נשמח להפריך. מיתוס ראשון, הבירוקרטיה מסובכת מדי. האמת? פתיחת עסק קטן בתחום החינוך היא פשוטה מאי פעם. אפשר לפתוח תיק במס הכנסה באופן מקוון תוך פחות משעה. מיתוס שני, אין לי מושג בשיווק. אם כבר לפתוח עסק, זו בדיוק התקופה. כל כך הרבה כלים ידידותיים ופשוטים כמו פייסבוק ווואטסאפ יכולים לסייע לכם לשווק בקלות את העסק. והכי חשוב, הניסיון המקצועי שלכם. הוא השיווק הטוב ביותר לעסק שלכם. מיתוס שלישי, קשה למצוא לקוחות. השנה, יותר מתמיד, הביקוש להוראה מתקנת ולחינוך משלים רק גדל. וההמלצות מפה לאוזן הן הדרך הטובה ביותר להתחיל. התמקדו במתן שירות מעולה ללקוחות הראשונים שלכם. במרכז להכשרה חינוכית נלווה אתכם מהיום הראשון ללימודים ועד פתיחת הקליניקה הפעילה שלכם. יש יותר פשוט ומבטיח מזה? לעוד פרטים על קורס הוראה מתקנת והכשרות נוספות בתחום החינוך המשלים, בקרו באתר שלנו.